אמרתי לנעמי, תראו מה צמח לה בין הרגליים, אז אני לא רוצה להגיד את התשובה שלה. אתה משלם? כן, אני לא יודעת מה. תזוזו קצת, שלומי, צורה של מים. כל הזמן נראו לי. אם מישהו בא, אנחנו לוקחים את המגבת שם ומחסים את הכול. שלי, תעשי איזה תנועה שאני יודע שאת שם. כן, את שם, זה בסדר. אוי, שלי, אם זה עם קצינה, זה מתקדת. שברגע שתגיע הפקדת שלי, הלו! שלומי, צלם. שלומי, בואי נה, אתה עובד עם מצלמה, אז שאני אשמע נקישות. די! מה אני עושה? אני עובד עם מצלמה. קדימה. שהוא פטיש? תביא את הקטר. סע, אני אמרה את הפייקה. יש לי את הקליקי של המצלמה. ילדה מנסה לקלגה טובה, והוא קרא לכם. אתה קורבן את זה, לא מצלם יותר מהר. אני לא משנה, די. שלומי. ילדה בקוצר. אני רוצה להגיד לכם, מי זה עכשיו? אני אביא. שתיגשי אותה. וגם בתמונות נראה שתמונה שאתה... זה הרגל הזו? ערב. לא טוב, האמת היא הדרישות מאוד מאוד. הם התרגשו בטח ש... הם לא האמינו. צריך להכין לדבר כזה. מה זה? בנות לקורס טייס. אני רוצה, אבל אמרו לי שזה לא... אבל בסופו של דבר, אפילו אם היו עוברות, אז מה, טייסות חוויות הם לא היו. באמת? אז מה כל השקעה למה? הולך בצבא האמריקאי, טייסות הליקופטרים? בצבא האמריקאי, כן, בצבא האמריקאי. והם ניגשו לחזית, זה לא שהם... כן, תשמע, נשים עם תינוקות. אבל לפי האימון פה, לפי היחס פה, הם הולכות ישר לצבא האיראני. אני חושבת, הזמנתי על הצלם בזמן. אז אל תתחיל. איזה זה, הזקן הזה? ויש גם את הבן שלו. הוא הולך לכל הבסיסים. זה מאפיה, אתה מבין? אבל תמונות, מה זה יפות? אז הקן הזה שהוא בבקום, בכל הבסיסים של הטירונים, הוא הולך לצלם. אני לא מבין את העניין, למה צלם מקצועי יכול להיכנס לפה, ואנשים עם מצלמה לא יכולים... הוא צלם צבאי, הוא כולם מכירים אותו, כל הבסיסים. מה? אנחנו נפנה לנחמן שי. אני אראה לנחמן מה זה, הפעם כל השעה בינינו נגמר. לא, אבל לא קשור לעניין. הוא דובר צה"ל, שיענה בשם צה"ל. שיפנה את זה למי שצריך את השאלה ויענה לנו. מפגרים כאלה, גם אני לא שמעתי את זה. כמה חיילות אתם פה? שתיים. מאתיים? במחלקה. מאתיים במחלקה? פלוגה. אנחנו היינו 150 כל ה... פלוגה? לא, פלוגה. אנחנו היינו 150 בפלוגה. כמה פלוגות? 50 כל מחלקה. 50? כמה פלוגות? 4. 8? לא, 3. אבל יש חלק שנמצאות בבית, נכון? כולם חצי מהפלוגה שלנו. זה מתי? נניח באים חמישה, שישה לכל אחד, זה 1,000 איש באו לפה. כן, בטחו, שם מסכנה. לתלוש כרטיסים. קופת חולים, טוב שלנו. טוב שלא נתנו הקצבה לכמה אנשים מותר להיכנס לכל בת. כן, לכל מבקר. מזל. אני לא מבינה, מה חושבים שמישהו יבוא לפה סתם? לא, שיבדקו, זה לא, זה בסדר שבודקים והכל, אבל... זה קשה לו, וצריך לחוץ על הפרדה שעשינו. תשע מישהו לאיזה שער קודם. רגע, מה... יודעת, אפשר לחשוב שבשבת, מ-8 בבוקר הם היו עסוקות. הייתי מ-8 בבוקר, במשרד. את אישית. אבל עוד 150 בנות? לעוד סולידריות. יש בור תחמושת, יש פוטול א', פוטול ב', של ג', נשייה. איך ממתיאים מתחת לאדמה מקומות לשמור? שירותים, שירותים אין בשבת. ויש בטח מילה. מה זה שמור לשירותים? רגע, תגידי, כן, מה פרדים שיש לי לא תפלה? אתם שוברות עם נשק? עם המחסנית בפנים? עליית משמעות. לא? איזה? המחסנית שיש לך פה עם כדורים? מה פתאום? זה כמו שאני שמרתי בקריה. עם האגבה, אפשר להשתמש את זה, אותו מכר של מטרן. רגע, איפה הנשק שלך עכשיו? עצור סיסמה, עצור אני יורה. לראות ברגליים. אין להם שקוראים למיטה? מה יהיה אם יקחו את המיטה? אש, אש. זה מותר לכם לעשות את זה? לא, חייבים לנו. את הנשק משאירים ב... בזמן המלחמה הוא היה עלינו. זה פשרה בין ללמד אותם לשמור על הנשק ובין שהם לא יצטרכו להסתובב. אבל את הנשק משאירים לכם מודיעין, אתם עוסקים לי את המטרימה. איזה נשק יש לכם?
נשמע להם יש עוזי, זה טוב. ולשם קאטי מתפחדת. לא, קאטי מתפחדת. מה זה, משהו כזה, בומבילו כזה. זה הפיתה שלי, תדעי לך. תיאבון, מאמי. לך יש לך מקום במסעדה. תאכלי, תאכלי. לא, לא תכנו שוקולד. מי בא איתנו, אני נוסעת עם אז בסדר, אני רואה אתכם. כן. תיכנסי פנימה, בואי, תיכנסי פנימה ותיקח אותך. לא, יש שם דברים. הוא למד את כבר איך סוגרים את זה? כן? בסדר? ביום הראשון, אחרי שנכנס כל הדשא פנימה. זהו. או. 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 זהו. ונגיד שיש לך נשק. תגיד. תעשי שלום מצלמה. מה זה? אקליפטוס. את לא מצדיעה? תצדיעי. אופה. מה שאתה מצדיעה? כאן מלמדים אותנו לא להצדיע ככה ולא להצדיע ככה. בואי, דודי צריך ללכת להשקות את הגינה. ממחר אסור להשקות. אחרות נמלא שם הבריכה שיהיה הרבה מה. נייבש לנו את ה... ככה מצביעים. איך עזרו לנו יד לצד ולהעביר את זה כמו ילדים בקרון, להעביר את היד לגבה. ככה מסבירים לנו. שיהיה ישר. רגע, אבל דודי, כתוב שם בעיתון, מה כתוב שם? לא ממים קולחים או כן ממים קולחים? מים קולחים מותר. מה זה מים קולחים? מים משירותים. יופי. מים שהשתמשת בהם. יפה. כמו שאמרנו.